פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת בו שנת תשפ"ד. נקדיש את השיעור לרפואת מרת ברכה בת רבקה מטל, רפואה שלמה בתור שאר חולי ישראל. פרשת השבוע, פרשת בו שנת תשפ"ד, עוסקת הפרשה בשלושת המכות האחרונות שהיכה הקדוש ברוך הוא את המצרים במצרים. הרבה חושך ובכורות. בדרך כלל, ברוב השנים, פרשת בו חלה שתי שבתות לפני ט"ו בשבט. כי השבת הסמוכה לט"ו בשבט היא בדרך כלל פרשת בשלח. זה ברוב השנים. השנה אנחנו קוראים פרשת בו לפני ט"ו בשבט, ובשבוע הבא, בעזרת השם, השיעור כבר יהיה אחרי ט"ו בשבט. ט"ו בשבט מתחיל ביום רביעי בלילה. אז רק נקודה אחת, בעזרת השם, לקראת יום ט"ו בשבט הבא עלינו לטובה. ראיתי בכמה וכמה ספרים, כמדומני בספר של האדמו"ר ממוז'יץ ראיתי את זה, שאומר שחז"ל הקדושים אומרים שמכות מצרים נמשכו חודש ימים. זה נמשך חודש ימים, שבוע מכה, שלושה שבועות הפוגה. שבוע מכה, שלושה שבועות הפוגה. על פי החשבון הזה, הוא כותב כך: יציאת מצרים הייתה מתי? בליל ט"ו, אז זה היה יציאת מצרים. יוצא שמכת בכורות הייתה בליל ט"ו. אם מכת בכורות הייתה בליל ט"ו, על פי חשבונו, מכת חושך הייתה בליל ט"ו של חודש אדר, שזה בעצם פורים. אם זה פורים, אז הוא אומר, תוכל להבין טוב מאוד. פורים, כתוב במגילה, מה כתוב במגילה? ליהודים הייתה אורה ושמחה, והמכה הזאת הייתה מכת חושך, ולבני ישראל היה אור במושבותם. אז יוצא שהמכה הזאת, חושך, הייתה בפורים, ולכן ליהודים הייתה אורה ושמחה. אם ככה יוצא שהמכה שלפניה הייתה חודש קודם. איזה מכה הייתה חודש קודם? הרבה. מתי הייתה הרבה? בט"ו בשבט. מה עשה ט"ו בשבט? הרבה אכל את כל הירקות, אז לא נשאר שום דבר. אז יוצא שכאשר פרשת בו באה לפני ט"ו בשבט, אז יש לך רמז לכך שמכת הרבה הייתה בט"ו בשבט והיא אכלה. העצים עוד נפלו במכת ברד, אבל כל הירקות שנשארו, אלה נפלו בט"ו בשבט. טעם בדרך רמז. אנחנו לא נעסוק בט"ו בשבט, אבל ודאי ברכה אפשר להגיד, איך כתוב בחז"ל הקדושים, אילן אילן במה אברכך, פירותיך מתוקים, צילך נאה, אמת המים עוברת תחתיך, מה נברך אותך? שכל הפירות שיוצאים ממך יהיו כמותך, זה מה שמברכים אותו. אז יעזור השם בעזרת השם לקראת ט"ו בשבט, שנזכה כל אחד ואחד מאיתנו לראות פירות ופרי פירות, בנים ובנות, נכדים ונינים ובני נינים, בעזרת השם, כולם הולכים בדרך התורה והמצוות, יעלו ויפרחו, כי האדם עץ השדה, כולם יפרחו בעזרת השם, כולם יקימו בתים טובים, שידוכים טובים לכולם בעזרת השם, ונזכה כולנו בעזרת השם לראות בקרוב ממש שנוכל כבר להביא ביקורים לבית המקדש, נוכל להביא ראש שנה לאילנות לגבי מעשרות, וכל מה שנוגע ראש שנה לאילנות, שכבר נוכל לקיים את המצווה של כל המצוות התלויות בארץ, להביא את ה... תרומות והמעשרות והביקורים וכל המצוות שנוגעות סביב העניין הזה לבית המקדש, ונזכה לזה בקרוב בימינו. פרשת השבוע, פרשת בו, עוסקת בשלוש המכות האחרונות. שלושת המכות האחרונות, הרבה חושך ובכורות. כל אחד שואל את עצמו, למה דווקא זה כך? למה שלושת המכות האחרונות הם מופיעים בנפרד? למה לא נתנו את עשר המכות בבת אחת, בפרשה אחת, למה צורת החלוקה 7 ו-3? השאלה היא קצת יותר קשה לשיטתו של רבי יהודה, שנתן בהם סימנים, דצח עדש באחיו, היה ברד אמור להיות כאן בפרשה שלנו. אם כבר חלוקה, זה חלוקה של 6 ו-4, כי דצח עדש באחיו, עשה להיות החלוקה בצורה הזאת, זו שאלה שהמפרשים דנים עליה. מה שכתוב בספרים הקדושים, ששלושת המכות האחרונות מכוונים כנגד השלושה
הספירות העליונות. המכות שקראנו קודם, השבע, אלה השבע התחתונות שנקראים חגת נהים. השלושה הראשונות, האלה שמופיעות כאן, אלה השלושה הראשונים שנמצאים בספירות, שזה חוכמה, בינה ודעת או כתר וכו'. אלה הספירות, לכן זה מופיע בצורה בחלוקה הזאת, כך כתוב בספרי הקבלה. המכה שעליה נדבר היום, וגם לא באופן ישיר עליה, אלא התוצאות שבאות ממנה, זו מכת בכורות. מכת בכורות היא אמנם המכה האחרונה, אבל היא האזהרה הראשונה. היא המכה האחרונה, אבל האזהרה הראשונה. למה האזהרה הראשונה? בגלל שמשה רבינו בפרשת שמות, כאשר הקדוש ברוך הוא שולח את משה רבינו אל פרעה, אומר לו הקדוש ברוך הוא להגיד לפרעה, פרק ד' פסוק כ"ב, ואמרת אל פרעה, כה אמר השם בני בכורי ישראל, ואמר אליך, שלח את בני ויעבדני, ותמאן לשלחו, הנה הנוכי הורג את בנך בכורך. אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה, תודיע לפרעה, שהמכה האחרונה שתהיה זו מכת בכורות. כותב כאן רש"י במקום. מה אומר לו? ואומר אליך בשליחותו של מקום, שלח את בני, הנה אנוכי הורג את בנך בכורך. כותב רש"י, היא מכה אחרונה, ובה התראה ותחילה. זו המכה האחרונה, אבל ההתראה הייתה במכת בכורות תחילה. למה? בפני שהיא קשה. המכה הכי משמעותית שכפתו כל הבכורות, זה היה המכה הזאת. וזהו שנאמר בספר איוב, הן אל יסגיב בכוחו, לפיכך מי כמוהו מורה. בשר ודם, המבקש להינקם מחברו, מעלים את דבריו שלא יבקש הצלה. אם אתה רוצה לפגוע במישהו, אתה לא מגלה לו מה אתה הולך לעשות. מה אתה אומר לו? חכה חכה, מה אני אעשה לך? הוא אומר, יש מושג שנקרא היום אלמנט ההפתעה. אני לא מודיע לך מה אני עושה, אני אתן לך במקום ובעיתוי הנכון, נכון? אתה אומר, יבוא הזמן, אתה לא מגלה לו מה אתה עושה ואיך אתה עושה, זה מה שכתוב כאן. זה כשאתה מדבר עם בני אדם, אבל הקדוש ברוך הוא יסגיב בכוחו, ואין יכולת להימלט בידו אם לא בשובו אליו. לפיכך הוא מורה ומטרה בו לשוב. אז לכן הקדוש ברוך הוא אומר על ההתחלה, יהיה מכת בכורות. אז אמנם זו מכה אחרונה, אבל למרות שהיא מכה אחרונה, היא בהתראה היא הראשונה. אלה הדברים שנאמרו בדברי רבותינו. אור החיים הקדוש אומר על המקום הזה, על המילים האלה, כותב אור החיים הקדוש. למה הקדוש ברוך הוא אמר לו להגיד לפרעה, הנני הורג את בנך בכורך? שואל אור החיים הקדוש, צריך לדעת כוונת נבואה זו שלא בזמנה. למה צריך להגיד לו עכשיו שיהיה מכת בכורות? אז הוא אומר אור החיים הקדוש, פשוט מאוד. ונראה שנתחכם כל עליון להרים מכשול מלב משה, לבל יקוץ בשליחותו. למה? אם אני שולח את משה רבינו, והוא הולך ומזהיר את פרעה, ופרעה אומר כן, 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 ואחר כך עוד פעם. כן, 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 ועוד פעם. וכן, כן, כן, ועוד פעם. אז מה? זה ישבור את משה רבינו. וחס וחלילה תיוולד בדעתו תולדה רעה, בראותו עוצם המכות, ופרעה לא קם ולא זה. רואה דם, וצפרדע, וכינים, וערוב. ופרעה לא מדבר איתך בכלל, אומר, כן, כן, בסדר, אני משחרר אותה, וחוזר בו אחר כך. אתה רואה שאין לזה שום משמעות, הוא מקבל מכה, והוא אומר כן, וממשיך הלאה. וירח זמן, חודש נכנס וחודש יוצא, יעבור עוד חודש ועוד חודש, וזה לא יקרה. לכן שם דבר בפיו, ומה אמר לו? ויהיה לו למפתח לבל יחשוב מחשבות אבן חס וחלילה. ואמר אליו, ואמרת אל פרעה, כה אמר השם בני בכורי, ומעתה יהיה מצפה משה לדבר זה. משה רבנו ידע, עוד מכה, אבל מחכים למה? למכת בכורות. קדוש ברוך הוא אמר, הוא יביא מכת בכורות. אז עד שלא יבוא מכת בכורות, אני לא מתרגש. קדוש ברוך הוא אמר, בזה עם ישראל יצא ממצרים. אז אני יודע שזאת תהיה המכה האחרונה. אז לכן משה רבנו ימתין לזה. וכל עוד שלא יראה מכת בכורות, ייסוד לבו ולא יהיה מתערה. הוא ינחם את עצמו. ויגיד, עדיין לא בא מכת בכורות, מה אתה רוצה? יבוא מכת בכורות, אחרי זה הוא ישחרר. כך הוא אומר. וכל עוד שלא הביא עליו מכה זו, אין לו מה להיבהל. ושיעור הנבואה הוא על זה הדרך בלכתך לשוב מצרים, ראה, והנני מודיעך שאני אחזק את ליבו, ולא ישלח אפילו אחד, אפילו אחר כמה מכות. עד מתי? עד מתי? ואמרת אליו, הנני הורג את בנך בכורך. אומר אור החיים הקדוש, עוד נתחכם בזה להודיע למשה, כי מכה זו תהיה באחרונה, כי בה ישלח פרעה את העם.
כי לא אמר השם שיחזק לפרו אחר מכת בכורות. כמו שכתוב, קדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, תראה את כל המופתים אשר שמתי בידיך ועשיתם לפני פרו, ואני אחזק את ליבו. אז כל המכות, קדוש ברוך הוא יחזק את הלב שלו. אחר כך מה כתוב? ואמרת אל פרו, כה אמר השם, בני בכורי ישראל. ובני בכורי ישראל הוא כבר לא יחזק את הלב שלו. ולכן מה? ולזה כאשר אמר פרו למשה רבינו, על תוסף ראות פניי, ידע משה רבינו כשהגיע הזמן למכת בכורות. באותו רגע שהוא אומר, אני לא רוצה לראות אותך יותר, אז ידע משה רבינו שבא מכת בכורות והולכים לצאת ממצרים. עד כאן הדברים שכותב אור החיים הקדוש בפרשת שמות. אני רוצה בשותכם לעמוד על דבר נפלא. מכת בכורות זו המכה היחידה שנצטווינו לזכור אותה בכל יום. אנחנו לא זוכים לא דם ולא צפרדע ולא קינים, רק בליל הסדר, אלו 10 המכות, ושם אנחנו מונים את 10 המכות. המכה היחידה שנצטווינו בהלכה להזכיר בכל יום, זה מכת בכורות. גם מכת בכורות וגם קריאת ים סוף. כל בכורם הרקת, ובכורך ישראל גאלת, וים סוף להם בקעת, וידידים העברת לאשכנזים, וידידים עברו ים לספרדים. בקיצור, העיקר, יש לנו גם מכת בכורות, גם קריאת ים סוף, וזה נצטווינו לומר בכל יום. אין לנו מכה אחרת שאנחנו משתמשים בה ומזכירים אותה אי פעם בשבוע, חוץ מהמכה הזאת, מכת בכורות, בכל יום, בתפילות, מזכירים אותה. אבל יש כאן השלכה נוספת. אין לנו שום מצווה שנולדה כתוצאה ממכת דם, ושום מצווה שנולדה ממצוות הרוב, ושום מצווה שנולדה ממכת שכין. אבל יש לנו 3 מצוות שנולדו כתוצאה ממכת בכורות. דבר ראשון, קדושת בן בכור שנולד. דבר שני, קדושת בהמה טהורה. ודבר השלישי, קדושת פטר חמור. קיבלנו 3 מצוות ממכת בכורות. זאת אומרת, המצווה, המכה היחידה שהניבה לנו 3 מצוות לנצח שנכנסו בתורה הקדושה בפרשת השבוע שלנו, זו המצוות האלה כתוצאה ממכת בכורות. קיבלנו 2 פרשיות, קדש והיה כביכה, אלה 2 הפרשיות הראשונות שמונחים בתפילין. השאלה, מתי הניחו את התפילין הראשונות, לא נכנס, אם לקחו את האור של הכבשים מקורבן פסח, ועליו כתבו את פרשת קדש והיה כביכה, או עשו את זה במועד אחר, כל אחד ואחד יקרא את המפרשים, אין לנו את הזמן לעסוק בזה. רק אני רוצה להתמקד בשלושת המצוות האלה. קדושת הבן הבכור הנולד, קדושת בהמה טהורה, וקדושת פטר חמור. אלה 3 הדברים. אז בואו נקרא את הפסוקים בפנים, כמה פסוקים מופיעים בפרק י"ג. וידבר השם אל משה לאמור, קדש לי כל בכור, פטר כל רחם בבני ישראל, באדם ובבהמה לי הוא. אין כאן פרטים, רק הדבר הזה. קדש לי כל בכור, פטר כל רחם בבני ישראל, באדם ובבהמה לי הוא. זה התורה כותבת כאן בפרשת קדש. בפרשת והיה כביכה, לאחר 10 פסוקים, והיה כביכה השם אל ארץ הכנעני, אומר הרמב"ן, מצוות פטר חמור לא נוהגת במדבר. מצוות פטר חמור רק שנבוא אל ארץ הכנעני, שנבוא לארץ ישראל, כאשר נשבע לך ולאבותיך ונתנה לך. ועברת כל פטר רחם להשם, וכל פטר שגר בהמה אשר יהיה לך שכרים להשם, וכל פטר חמור תבדה בשה, ואם לא תבדה וערבתו, וכור בכור אדם בבניך תבדה. והיה כי שלחה בנך מחר למור מה זאת. אנחנו בעזרת השם צריכים להתכונן כבר לליל הסדר, בעוד 3 חודשים נהיה בירושלים בעזרת השם, ויהיה ליל הסדר, והבן שלך ישאל אותך מה זאת, אחד מהשאלות, כנגד 4 בנים, דברת תורה, אחד חכם, אחד רשע, אחד תם, אחד שלא יודע לשאול. הבן שלך ישאל אותך שאלה, מה זאת? ואמרת אליו, וחוזק יד הוציאנו השם ממצרים, מבית עבדים. ויהי כי הקשה פרעה לשלחנו, ויהרוג השם כל בכור בארץ מצרים, מבכור אדם ועד בכור בהמה, על כן אני זובח להשם כל פטר רחם הזכרים, בכור בכור בניי יבדה. אז אתה מסביר לילד, שכתוצאה ממכת בכורות, אנחנו קיבלנו 3 מצוות, א' כל, פדיון הבן הבכור שנולד לנו, להקריב את הבכור בבהמה הטהורה, ולפדות את הבכור של החמור. עד כאן. רש"י הקדוש מעתיק דברי גמרא ביחד עם דברי מדרש.
חז"ל הקדושים בגמרא במסכת בכורות בדף ה' שואל את הגמרא, רבי חנינא אומר, דבר זה שאלנו את רבי אליעזר כשהוא יושב במותיו הרבה, שאלנו את רבי אליעזר כשהוא ישב בבית המדרש הגדול, מפני מה פדו ישראל פטרי חמורים ולא פטרו פטרי גמלים ופטרי סוסים? זו השאלה שנשאל רבי אליעזר שהוא ישב בבית המדרש הגדול. רש"י הקדוש שילב כאן שני דברים, שילב גם מדרש וגם גמרא. הגמרא כאמור נמצא בבכורות דפי עמוד ב'. אומר רש"י, פטר חמור ולא פטר שר בהמה טמאה. תשובה ראשונה, גזירת הכתוב. תשובה שנייה, לפי שנמשלו בכורי מצרים לחמורים. ועוד שסייע את ישראל ביציאתם ממצרים, שאין לך אחד מישראל שלא נטל הרבה חמורים טעונים מכספם וזהבם של מצרים. רש"י מביא כמה? רש"י מביא שלוש תירוצים. גזירת הכתוב, אחד. שתיים, אומר רש"י, שהמצרים נמשלו לחמורים. שלוש, שהחמורים לקחו את הביזה שהוצאנו ממצרים, וכל אחד לקח חמורים הרבה. בגמרא, במסכת בכורות, הגמרא נותנת ספרה. אין לך אחד מישראל שיצא בפחות מ-90 חמורים לובים טעונים מביזת מצרים. לובים זה לא הכוונה ללוב של קדאפי, אלא הכוונה לוב, הכוונה למעולה, כך כותב שם רש"י. חמורים מעולים. יפה מאוד. עד כאן הדברים שאומרת הגמרא. רבותיי, כל אחד שקורא את זה, שואל את עצמו שאלה. אם גזירת הכתוב זה תשובה מספקת, גזירת הכתוב, למה? ככה. הקדוש ברוך הוא כך אמר, אז זהו, אז אין לך שאלות. אבל רש"י לא מסתפק בזה. הוא אומר רש"י, חוץ מזה, הוא גם מתקיים חמורים, המצרים חמורים. אז אתה לא יכול לבדות מה, אתה לא יכול לבדות סוסים, כי המצרים קוראים כשהם חמורים. עוד דבר, אומר רש"י, הם גם סייעו לנו לצאת ממצרים. אז אם התשובות האלה כל כך טובות, שסייעו לנו לצאת ממצרים, וגם המצרים נקראים חמורים, אז למה אתה צריך גזירת הכתוב? אז כמובן צריך ללמוד את זה, ולדעת למה יש גזירת הכתוב, ואם גזירת הכתוב זה מספיק, אתה לא צריך יותר סיבות. גזירת הכתוב, זהו. ואם אתה רואה שרש"י לא מסתפק, והגמרא גם לא מסתפקת בגזירת הכתוב, סימן שגזירת הכתוב לבד לא מספיק. אתה צריך גזירת הכתוב ועוד מה? שגם נקראו חמורים. ועוד מה? שגם צריכים לצאת 90 חמורים לובים. והשאלה, למה צריכים שלושה תירוצים? טוב, בהמשך אנחנו נראה למה צריכים 90 חמורים. זה 90 מכוניות של ברינקס, למה צריך את זה? מה קרה? מה יש לך לעשות עם הכסף? זאת עוד שאלה. מה תעשה? 90 חמורים, מה תעשה? הקדוש ברוך הוא הבטיח לנו לבוא לארץ ישראל, כל אחד ימצא בקירות של הבית שלו, ידפוק מזמר כדי לתקוע תמונה, יפלו עריכים ויש שם כספת. שברוך השם שמרו לנו כסף שם, נו אז מה צריך כל כך הרבה כסף? טוב, כל הדברים האלה צריכים ביור. בא אבן עזרא ואומר תשובה פרקטית, אתה יודע למה פטרי חמורים? כי זה מה שהיה, זה מה שהיה, חמורים, זה היה כלי תחבורה, ולכן פדו אותם, כי זה היה כלי חמורים, לכן הקדוש ברוך הוא אמר, השתמשו בזה. אומר אברבנאל, אבל תדע לך שהיה גם סוסים, זה לא שלא היה סוסים, היה גם סוסים וגמלים. הראיה, בשבוע הבא, פרשת בשלח, אנחנו נקרא בתורה שבה כל סוס פרעה, אז היה סוסים, אז למה אתה עושה רק מחמורים? אומר אברבנאל, העם היה לו חמורים. לעם היה חמורים. לשרים, לאליטה, לעשירים, היה חמורים. אבל לעם עצמו נסע עם חמורים. לאליטה היה סוסים, זה כוס סוס פרעה, זה היה לאליטה. טוב, נפלא ביותר, עד כאן דברי האברבנאל. טוב, אחרי שלמדנו את זה, בואו נקרא ברשותכם את שאלת הילד. הילד שואל. מה הילד שואל? כותב רש"י, מי זה הילד ששואל? והיה כי שלחה בנך מחר לאמור. הילד שואל, מה הילד שואל? מה העבודה הזאת לכם? איזה ילד זה? על איזה ילד מדובר? אומר רש"י, ילד טיפש. כך כותב רש"י. זה תינוק טיפש, שאינו יודע להעמיק שאלתו, וסותם ושואל מה זאת. ובמקום אחר הוא אומר, מה העדות והחוקים והמשפטים, הרי זה שאלתו של הבן החכם. ודיברה תורה כנגד ארבעה בנים, תם, רשע, ושאינו יודע לשאול,
והשואל דרך חוכמה. אז יש לנו ארבעה בנים, זה שאלה של התינוק הטיפש. מי זה התינוק הטיפש? זה השאלה של התם. התם הוא הילד טיפש, או שאינו יודע לשאול. זה השאלה הזאת, יפה מאוד. בא רבן עובדיה ספורנו, ומשדרג את התם הזה. משדרג את התם, ואומר, תשמע, התם הזה הוא בכלל לא תם. הוא שואל שאלה טובה מאוד. מה הוא שואל מה זאת? מה השאלה מה זאת? שואל הספור, אומר הספורנו, ושואל הילד, פדיון פטר חמור, והלא בהמת מאי, ולא תחול עליה קדושה. איך אתה אומר שפטר חמור הוא קדוש? פטר חמור קדוש? כמו שתגיד על חזיר שהוא קדוש. מה אתה יכול להגיד? על חזיר תגיד קדוש? על חמור? נולד פטר חמור קדוש? איך אתה יכול להגיד דבר כזה? אלא מה? תגיד כמו אצל ישמעאל, שבו לכם פה עם החמור. מה דומה לחמור? תגיד, ישמעאל קדוש. מה קדוש? מה? הוא פטר רחם אצל הגר. נו, אז מה? ולכן מה? מה, מה? איזה קדושה שואל הילד? מה מדובר כאן בכלל? ולא תחול עליו קדושת הגוף, שואל הילד. ועוד הוא שואל, עריפת פטר חמור אם לא תבדה, למה עורפים אותו? שואל שאלה, אתה רוצה? אתה לא רוצה שהאדם ייהנה ממנו? יש דרכים טובות מאוד. איך? כדור, תן לו רעל, תרעיל אותו, תשים אותו, תחבר אותו לטקע, יקבל מכת חשמל, ימות, או תסגור אותו באיזה מחסן, אל תיתן לו אוכל, וגמרנו, ימות מרעב. למה צריכים לקחת גרזן ולהוריד לו את הראש? מה זה? מה מונח? וזה לא הדבר היחיד שעורפים. מצאנו עוד עריפה אחת, אם אתם זוכרים. איפה? עגלה ערופה בנחל. כאשר נמצא ערוף באדמה, לא נודע מי יקעו, אז מה עושים? יוצאים מסכנים ומודדים, העיר הקרובה אל החלל, מביאים עגלה ועורפים אותה בנחל. אותו דבר, לוקחים קופיץ, ולוקחים קופיץ גרזן, ומורידים לו את הראש מאחורה, מן העורף. שואל הילד, מה זה? מה אתה עונה לו? ואמרת אליו, בחודק יד הוציאנו השם ממצרים, בחודק ידם של מצרים הוציאנו השם כאומרו, ותחזק מצרים על העם, באופן שלא יכולנו לשאת נכסינו בעגלות כמנהג מצרים, והוצרחנו לשאת בחמורים, ונעשה בהם נס שהספיקו להם החמורים בכמו רגע, וחל עליהם איזו קדושה ראויה לפדיון. אומר רבן עובדיה ספורנו, תגיד לילד, שואל לך מה זה? תראה, אתה יודע איזה נס היה לנו עם החמורים? יצאנו ממצרים, כל אחד צריך לקחת 90 חמורים לובים, 600,000. אתם יודעים כמה זה במספר? יש לכם כזה מחשבון, תעשו בבקשה, 600,000 כפול 90. כמה חמורים? 54 מיליון חמורים, במפורט יוסף. 54 מיליון חמורים, יש לכם כזה? יש לכם? היום אתה נכנס, אתה נכנס לספק חמורים, כן? בכפר הבדואי ליד דימונה. זה אומר לו, מחמוד, אני צריך 1.5 מיליון חמורים. בעזרת השם, עוד 14 שנה, בעזרת השם. איפה יש חמורים? המרכז הכי גדול לחמורים זה שם בדימונה. שם יש הכי הרבה חמורים. הם חוצים את הכביש, אתה עומד רבע שעה שכל הילדים הולכים לבית ספר עם החמורים, ברוך השם, המורה הולך עם מרצידס לפניהם, אבל הם עוברים החמורים. איפה יש לך חמורים? 54 מיליון חמורים. ובבת אחת כולם הביאו 90 חמורים, העמיסו, יצאו. אתה אומר לילד, תשמע, אתה יושב חמורים? חמורים זה משהו רציני, החמורים. נו, מגיע, שיתקדש. יפה מאוד. ומה ההמשך? והיה כי הקשה פרעה לשלחנו, וביות שפרעה הקשה לשלחנו, והוא נמשל לחמור, כי אומרו אשר בשר בחמורים בשרה, ויכול לבדות עצמו ועמו בשלחו את ישראל, שנמשלו לשה, כי אומרו שדה פזורה ישראל, וכן אומרו ואת נצוני, ויהרוג השם, הכל הרג את הנמשל לחמור, באשר לא נבדה בשה. שמעתם רבנו עובדיה ספורנו? מי זה החמור? מצרים. מי זה השה? מי זה הכהן? הקדוש ברוך הוא. אני חוזר. מי החמור? מצרים. מי השה? מי הכהן? אז יש לך חמור ויש לך שה, אז מה צריך לעשות? פודים את החמור בשה. אז החמור רוצה לחיות? אתה רוצה לחיות? מה צריך לעשות? לבדות אותו בשה. למי לתת את השה? לכהן, לקדוש ברוך הוא.
אומר הקדוש ברוך הוא, תשלח את הכבשים שלי. אם תשלח, פדית את עצמך על ידי מה? שנתת לי את העם שלי שהוא עושה. נתת את העם שלי שהוא עושה, אני משחרר את החמור. אבל מה אתה אמרת? אני לא משחרר את החמור. אני לא משחרר את עשה. לא משחרר, אז מה הקדוש ברוך הוא עשה? וערבתו, הרג אותם. אז כמו שהקדוש ברוך הוא ערף אותם, אז אותו דבר. אתה צריך לתת את הכבש לכהן. לא נתת לכהן, אז מה עושים? וערבתו. שואל הספורנו, אז למה כל בחורי ישראל קיבלו קדושה? כותב הספורנו, והיו בחורי ישראל ראויים ללקוט עמהם. גם הם היו צריכים לחטוף מכה. למה? על דרך פן תספה באבון העיר, כי הם היו שם בתוך מצרים. והקדוש ברוך הוא ייקח כל בחור, והם נבדו מן המוות. והצילם הקדוש ברוך הוא במה שהקדישם לו, הוא לקח אותם שהבחורים יש בהם קדושה. באופן שהיו בחורי האדם בישראל, כמו נזירים או יותר, מיוחדים לעבודת הכל יתברך, ואסורים בעבודת הדיות. עד כאן הדברים שכתובים ברבינו עובדיה ספורנו. טוב, רבותיי, אני רוצה ללמוד איזושהי נקודה לפני שנתחיל לעסוק בענייני פדיון פטר חמור. רבותיי, הרמב״ם, בהלכות ביקורים בפרק י"ב, מקדיש פרק על הלכות פטר חמור. כותב הרמב״ם, אני לא אקרא את הכל, ממש הלכה בהתחלה. כותב הרמב״ם, אפשר לקרוא את הדברים בפנים בתוך הרמב״ם. כותב לנו הרמב״ם, מצוות עשה לבדות כל אדם מישראל פטר חמור בשה חי. מצוות עשה לכל אדם שיש לו אתון שהמליטה זכר, לבדות אותה בשה חי. ואם לא רצה לבדותו, מצוות עשה לעורפו. ומצוות פדיה קודמת למצוות עריפה. השה שפודימו נותנו לכהן זכר, פטר חמור אסור בענה עד שיפדה. ומחרו דמיו אסורים. ממתי חייב לבדותו? משיוולד עד 30 יום. אני רק הקראתי את הקטע הראשון. למדנו שאדם שיש לו אתון, והמליט הזכר, אתה עושה פדיון פטר חמור ונותן אותו בשה. זו מצווה נדירה, אבל אפשר לקנות. אתה הולך למישהו שיש לו אתונות, ואתה מסמן את זה אתון שלך, ושם עליה זיכון, היא שלך, ואם היא יולדת זכר, זכית ברוך השם במצוות פטר חמור, אתה עושה חגיגה גדולה ברוך השם, לעשות את המצווה הזאת. טוב, רבותיי, אומר הרמב״ם, אם לא פדית מה עושים? אם לא פדית, מצווה לעורפו. יש מצווה לערוף אותו. כותב הרייבד במקום, איך אתה יכול לומר על עריפה שזו מצווה? והלא היא עבירה. הקדוש ברוך הוא אומר לך לקחת שה ולתת אותו לכהן, ואם לא, וערפתו. אומר הרמב״ם מצווה לעורפו, והלא עבירה. הוא מזיק נקרא, הוא מפסיד ממונו של כהן. מצווה לעורפו, כבר אומר, תיקח אותו, תן לכהן שה. אם אתה אין לך שה, אז תיתן לו כסף. תן לו את השווי, הרמב״ם כותב. מה שנתנו לך לתת שה, זה רק כי רצו להקל עליך את העבודה. צריך לקחת שמיים ולדעת כמה הוא שווה. בוא, קח שה ותן לו, זה לא משנה. אין לך, צריך מחירון, יש מחירון. עין טובה, עין רעה, מביא הרמב״ם מחירון, טוב בסדר גמור. למעשה, זה שאתה עורף אותו, כותב רש"י, לא כאן. איפה רש"י נמצא? רש"י נמצא בפרשת כי תישא. בפרשת כי תישא, כותבת התורה. שוב פעם התורה חוזרת על מצוות פטר חמור, כותבת התורה. אחרי שהתורה מדברת על חג הסוכות, בפרק ל"ד, אומרת התורה, בואו נקרא את הפסוק בפנים, את חג המצות תשמור, שבעת ימים תאכל מצות כאשר ציוויתיך למועד חודש האביב, כי בחודש האביב יצאת ממצרים, כל פטר רחם לי, וכל מקנך תזכר פטר שור ושה, ופטר חמור תבדה בשה, ואם לא תבדה, וערבתו, הנה פעם נוספת שהתורה מדברת על פטר חמור. כותב רש"י, תבדה בשה, נותן שה לכהן והוא חולין ביד כהן. ופטר חמור הותר בעבודה לבעלים. וערבתו, עורפו בקופיץ, בגרזן. הוא הפסיד ממון כהן, לפיכך יופסד ממונו. מה זה לכאורה? זה כנס. למה זה כנס? אתה לא רוצה לתת לכהן שה, איך אומרים? גם לי, גם לך לא יהיה. הוא לא יקבל כסף, אתה לא תקבל חמור. צריך לדעת
שההלכה הזאת נאמרה גם לכהן בכבודו ובעצמו. כלומר, למה אני מתכוון? אם הבעל החמור אומר לאדון כהן, תשמע, אין לי כבשים, ואני ערך ללכת לשמי, קח את החמור ותהיה בריא עם החמור ביחד. מה עושים? הכהן צריך ללכת ולבדות את החמור בסה. זה לא רק שהוא אומר החמור שלו. לא, החמור שלו, אבל הוא צריך לבדות אותו בסה. למה? כי יש דין לבדות את קדושת החמור בסה. זה מה שהוא צריך לעשות. יפה מאוד. טוב, רבותיי, עד כאן הדברים. בא הרייבד, ומה? מצווה לעופו? מזיק. הרי קראת ברשי קודם, מה אומר רשי? אם אתה לא נותן אותו לכהן, אתה מקבל עונש. מה? גם לך, גם לא לא יהיה. אז זה לא מצווה, זה עונש. איך אתה קורא לזה מצווה לעופו? כך שואל הרייבד, הוא לא יכול להבין דבר כזה. טוב, עד כאן הדברים. בא הרדבל שם, בהלכות ביקורים. אומר, אני לא מבין מה הרייבד רוצה. לא מבין. יש בתורה מצוות ייבום. כאשר רחמנא ליצלן נפטר אדם לבית עולמו, ולא השאיר אחריו ילדים. ויש אחים, לאבא יש אחים, אומרת התורה, אחד האחים ייקח את האישה ויבם אותה. טוב מאוד. ומה קורה אם הוא לא רוצה לייבם? אז מה הוא עושה? יש מצווה שחליצה, חולצים, יפה מאוד. אז זה מצווה לחלוץ או לא מצווה לחצות? מצווה לחלוץ. הרמב״ם כותב מצווה לייבם, ואם לא מייבם, מצווה לחלוץ. לא רק שזה מצווה, כשאדם עושה חליצה, מברך ברכה. יש ברכה. ברוך אתה השם אלוקינו, מלך העולם, אשר קידישנו במצוות וחוקים של אברהם אבינו. או במצוות וחוקים של אברהם אבינו. ברכה שמברכים. זה מצווה. שואל הרדב"ז, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? שואל הרדב"ז על הרגל. מה אתה אומר? התורה אומרת לך, יש מצווה לבדות, ואם לא, יש מצווה לערוף. כמו שיש לך מצוות ייבום, ואם אין לך ייבום, יש לך חליצה. טוב, אני לא אכנס לסוגיה הזאת, כי הסוגיה הזאת צריכה בירור הלכתי, ואני לא רוצה להיכנס לסוגיה, אני רק אומר. בייבום, בחליצה, שכאשר אתה לא מייבם, אתה מברך ברכה. כאשר אתה עורף את החמור, אין ברכה על עריפת חמור. אם זאת הייתה מצווה, היית מברך עליה. לכאורה, יש לך ראיה פשוטה, כי אם אתה הייתה מצווה, הרמב״ם כותב, הוא מצווה לעורפו. אם היא מצווה, יש אשר קשנו מצוותה, וציוונו על עריפת חמור. אין כזה מצווה. אם את אומרת, אין כזה ברכה. יש מצווה, אבל בלי ברכה. אז תשאל מה החילוק? צריך ללמוד את החילוקים. יש על זה אבו דרהם, לא ניכנס לכל הסוגיה ההלכתית. טוב, עסקנו כאן. בא הרדב"ז, אומר, אני לא יודע מה רוצה הרייבד. מה קרה? יש חליצה ויש ייבום, והכל בסדר גמור. וכאן הוא מוסיף עוד שורה אחת. ותמאתי על הרב, אני תמה על הרייבד, שתמה על הרמב״ם, שהרמב״ם אומר שיש מצוות פדיון ויש מצוות עריפה. הגמרא עצמה אומרת, פדיון קודם לעריפה. אני לא מבין מה רוצה הרייבד, שואל הרדב"ז. והלא הוא בקי בחדרי סודות תורתנו הקדושה. הרייבד הרי יודע סודות. הוא מקובל, הוא יודע את הסודות. אחד שיודע את הסודות, שואל הרדב"ז, לא מבין. איך קרה לעריפת פטר חמור מזיק? והלא מתקנו למי שיודע סודות המצווה. מי שיודע את סוד המצווה, התיקון הכי גדול לחמור, זה מה? זה לערוף אותו. זה התיקון הכי גדול לחמור. רק מה? קדוש ברוך הוא חמל על החמור, ונתן לו אופציה, מה? לבדוק אותו. אבל למה יעשה? הדבר הכי טוב שיהיה לחמור, שיערפו אותו. זה המצווה הכי גדולה. ואומר, אני לא צריך להגיד לרייבד מה, הוא הרי מבין בחוכמת הקבלה, ויודע תורת הסוד. נו, אז מה? ככה שואל הרדב"ז על הרייבד, שהרייבד שואל על הרמב"ם. טוב, נפלא ביותר, עד כאן הדברים. אני רוצה להיכנס בעזרת השם לתוך הסוגיה הזאת, עד כמה שידנו משגת. באים חז"ל הקדושים במדרש, המדרש מופיע בתנחומא, פרשת במדבר, עוד כ"ד, מופיע גם במדרש במדבר רב הפרשה, פרק ד' אותי, אמר הקדוש ברוך הוא, בשביל חיבתם של ישראל, שיניתי סדרי עולם. בגלל שאני כל כך אוהב את עם ישראל, שיניתי סדר עולם. למה? כיצד? כתבתי בתורתי שיהיה חמור נבדה בשה, שנאמר ופתר חמור תבדה בשה, ואני לא עשיתי כן, אלא מה? פדיתי שה בחמור.
מה כתוב בתורה? הוא פטר חמור, תבדה, בסה, ועם ישראל הוא סה, הוא לא רצה לתות את הסה, אז מה עשיתי? פדיתי את הסה בחמור, הרקתי את החמור ולקחתי את הסה. והמצרים נמשלו לחמור, שנאמר אשר בשר חמורים, בשרם, וישראל נקראים סה, שנאמר סה פזורה. ישראל, והרקתי בחוריהם של מצרים, והקדשתי בחוריהם של ישראל, שנאמר כי לי כל בחור בבני ישראל. עד כאן כותב המדרש. רבותיי, כולנו זוכרים פרשת ויחי, שיעקבינו מבקש מיוסף לא לקבור אותו במצרים. למה? מביא רש"י שלושה תירוצים. דבר ראשון, עתידה הקרקע של מצרים להיות קינים, ואני לא רוצה שהגוף שלי יהיה מלא בקינים. דיברנו בשבוע שעבר שהקינים גם בגושן היה קינים, אחרת היה אפשר לקבור אותו שם. ושאין מתי חוץ לארץ חיים, אלא כאשר הם עוברים גלגול מחילות. ותירוץ שלישי, שלא יעשו ממצרים עבודת כוכבים. שלושה תירוצים מביא רש"י, מה לא טוב לו בתירוץ אחד, שתיים, שלוש, זה הכל עבודה, צריך לעבוד על התירוצים האלה. אומר המדרש על קוד שמוני, אללה תקברני במצרים, אמר יעקב שלא יבדו בי המצרים, שנאמר, כתוב על המצרים בשר חמורים בשרם, ואני, יעקב, אינו נמשלתי בשה, שנאמר, שה פזורה ישראל, אז הוא נחשב לשה, וכתיבו פתח חמור, תבדה בשה, לכן אל תקבור אותי שם, שלא יעשו החלפה של מה? הם החמורים ואני אעשה, יעשו החלפה. עד כאן הדברים. טוב, באה הגמרא במסכת בכורות ואומרת, אתה יודע למה נבחרו חמורים? כי גזירת הכתוב, אחד, ושתיים, סיבה נוספת, כי כל אחד יצא ממצרים 90 חמורים לובים. אותו דבר במדרש תנחומה פרשת בשלח, אותו דבר במחיתה פרשת בשלח. איזה מספר? 90 חמורים. רבותיי, רש"י לא כתב 90. מה כתב רש"י? הרבה חמורים. הרבה. כך כותב, מדרש הגדול כותב 70 חמורים. 70 חמורים. מה אור החיים הקדוש? בעזרת השם עוד כמה שבועות נגיע פרשת תרומה. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, ויקחו לי תרומה מאת כל איש אשר יתבון לבו תיקחו תרומתי, וזאת התרומה שתיקחו מאיתם זהב וכסף ונחושת. שואל משה רבינו, ריבונו של עולם, מאיפה יש כל כך הרבה כסף לעם ישראל? זהב וכסף ונחושת לתת מהיכן זה? אמר לו הקדוש ברוך הוא, אל תדאג. אל תדאג, אני אשלח להם אבנים טובות ומרגליות. ואתה דואג ממה? מהכסף והזהב. מזת מצרים נטלו הקטן שבכולם מסע 40 חמורים. שמעתם? מספר חדש. כמה יש לנו עד עכשיו? 90, 70, 40. טוב, בבקשה. יש לכם מחשבון? בבקשה. 90 כבול 60 ריבו, 54 מיליון. כן? אחרי זה יש לנו 70... 42 מיליון, 40, 24 מיליון, פשוט מאוד, יפה מאוד. רבותיי, יש במציאות כזה כמות של חמורים? יש מציאות כזאת של חמורים, כך שואל הבן יהוידע, יש כמות כזאת 54 חמורים? יש דבר כזה? כך הוא שואל, 54 מיליון חמורים, יש לך? לא מכיר. כך שואל הבן יהוידע, טוב. רבותיי, שאלתי את השאלה, ביהודי אחד, פרקטי, אמר לי תשובה פרקטית. הוא אומר, תשמע, אתה נמצא בתשפ"ד. תיכנס בבקשה לזמנים ההם. אם אני רוצה עכשיו, תיאוריה, אני רוצה עכשיו 20 מיליון אופניים, יש? יש 20 מיליון אופניים? ואם אני רוצה 40 מיליון, יש? בטח. סין. סין, אתה מתקשר לסין, נכון? שאומי קופינג? אתה אומר לו, הלו, אני צריך עכשיו 40 מיליון אופניים. כמה זמן? אם לא שהחותים תוקעים אותנו שם, יש לך את זה בתוך שבוע, שמים לך מחולה, 40 מיליון אופניים יש פה. למה אתה לא לך? פשוט מאוד. כי הכלי תחבורה בסין, מה הוא? אופניים, זה מה שיש לך. במצרים, הכלי תחבורה של העם, מה היה? חמורים. זה מה שהיה הכלי חמורה. אז אנשים גידלו חמורים. היה חוות לגידול חמורים. למה? זה כמו טויוטה. מייצרים מפעל, ייצור מכוניות. אז אם עכשיו אתה מטלטל לטויוטה, אני צריך עכשיו 1,500 מכוניות. מספק לך? למה? כי הוא היצרן, עובד כל הזמן. בעבר ייצרו חמורים. זה היה תהליך, היה חוות לגידול חמורים. זה היה, זה מה שהיה. אז הוא אומר, אל תתפלא. השאלה הזאת, הוא אומר, לכאורה היא לא שאלה במקום. למה? כי זה היה כלי תחבורה, יפה מאוד. הוא אומר, אתה הולך לבדואים היום בנגב.
כן, כל ברזנט שיש שם, כל סככה, ליד זה כמה חמורים, 50-60 חמורים, ומרצדס אחד, ועוד זה טויוטה ג'יפ, יש לך ברוך השם. אבא, אמא, טויוטה ומרצדס, כל אחד מהילדים יש לו חמור. אתה עובר כביש דימונה, מה? חצי שעה הפסקה, כשהכיתה עוברת, ברוך השם. יש לך בית ספר עובר בשעה 4 אחרי צהריים, עוצרים את התנועה. 300-400 חמורים, כל התלמידים רחובים החמורים, ועוברים את הכביש ברוך השם, תן כבוד ברוך השם לחמורים, בסייעתא דשמיא, למה? זה הכלי תחבורה שלהם שם, עולים, יורדים, אתה לא יכול לנסוע שם, או עם טרקטורון, או עם חמורים, זה הכלי תחבורה. אז אל תתפלא, טוב? הבן יהוידע מתפלא, נפלא ביותר. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה פשוטה, מה אכלו? מה אכלו החמורים? מה אכלו החמורים? יש לך ברוך השם, כבר הבנו, יש חמורים, ברוך השם הכל בסדר. מה לא נתנו להם לאכול? אז מה אכלו במדבר? חמורים צריכים לאכול, ונתתי עשב בשדך לבהמתך, עוד לפני ואכלת ושבעת. אתה לא יכול לאכול, לשתות אתה יכול, אבל לא יכול לאכול. אז מה היה להם? אז האמת כבר תוספות, במסכת חולין פחת עמוד ב', דיבור המתחיל אלה, כותב תוספות שמה, שבמדבר היה צומח. עד כדי כך שהספר ילקוט הרובני כותב שמהטל שכיסה את המן, הטל היה מפשיר, היה משקה את כל המים בתוך המדבר, וזה עצמו היה מצמיח להם ירקות, כך כותב ילקוט הרובני, תירוץ נפלא נוסף. טוב, עד כאן, אז יש לנו פתרון לחמורים ויש לנו פתרון לאוכל. בא בן יהוידע, אומר, אני לא כל כך מבין איך אפשר להביא כל כך הרבה חמורים. לכן הוא בא ונותן שיטה חדשה של הבן יהוידע. מה השיטה שלו? אומר הבן יהוידע, לא כל אחד לקח 90 חמורים לובים. כל בעל הבית לקח 90 חמורים לובים. מה זה בעל הבית? יכול להיות אבא שיש לו 6 ילדים בני 21. אשתו ילדה 6 בקרס אחד. הם היו, אז מה זה 60 ריבור? מה זה? מבני 20 עד 60. היה שכבה אחת של ילדים, נולדו ברוך השם, בני 21, 6 ילדים, ועוד 6 ילדים בני 22, ועוד 6 בני 23, ועוד 6 בני 24, ועוד 6 בני 25. אז נאמר למה? אז הוא אומר, מה שלקחו 90 חמורים לובים, זה ראש המשפחה. הוא לקח 90 חמורים לובים. כך כותב הבן יהוידע, תירוץ נפלא נוסף. רק מה? אז מה זה המספר 90? מישהו אומר, כל כך הרבה על זה, שהכוונה, שהחמור, נסע מסעות של 90 חמורים. טוב, בספר בניהו הוא כותב שאולי כל אחד לקח 10 חמורים, או מקסימום 12 חמורים, והיה נס שהחמורים סחבו מסעות של 90 חמורים. זאת אומרת, זה חמור לובי, לכן הדגש הוא לובי, שמה? אם זה היה חמור דפוק, אז זה לא יכול להיות מסע, אבל להיות זה היה מה שנקרא מסעית עוצמתית, אז המלח, את מסעית הזאת, איך אומרים, תרמיס, תרמיס, יש מקום, ושמו על זה, כי זה החמור לובי. טוב, עד כאן הדברים. רבותה, בא הספר בים דרך, ושואל שאלה יפה, תגיד, למה כולם לקחו 90? בדיוק השאלה הייתה 90 חמורים. יש כאלה שאומרים, שהכי קצת היה 90, לא 90 דווקא. הממית לקח 90, כמו שכתוב, הממית לקח 10 חמרים. אבל לא, למה זה? יכלו לקחת גם 200, מי שיש לו כוח חשיפה. לקח מה שנתנו לו המצרים, אם הוא היה גר במצרים בבניין רב קומות, וכל השכנים הכירו אותו, אז הוא המיס 250 חמורים. זה בסדר גמור. הממית 90 חמורים. שואלים המפרשים, שואלה בים דרך, למה 90? מה זה המספר הזה? טוב. הוא מביא כמה תירוצים, ונראה אותם בסייעתא דשמיא, ונתחיל בעזרת השם להיכנס לסוגיה. רבותיי, הוא מביא ספר, של האדמור מקושניץ, בהגדה של פסח שנקראת גבורת ישראל, יש שם דרשה לפני ההגדה, ושם הוא שואל, מה זה ה-90 חמורים? הוא מביא פיוט, והפיוט הזה אומרים אותו האשכנזים בשבת הגדול, מי שנוהג להגיד פיוטים. חוץ מזה שנוהגים להגיד את ההגדה של פסח אחר הצהריים, יש פיוטים, יש לשבת זכור, יש שבת שקלים, יש שבת פרה, שבת חודש, אומרים פיוטים, אצל בני עדות אשכנז, יש בני אלה שמתפללים, החסידים או היוצאי גרמניה, נוהגים לומר פיוטים, זה נקרא יוצרות, יפה מאוד. צריך לדעת שבדור שלנו, ברוך השם, יתברך שמולד, אח שרדרה, יש פיוטים עם פירושים. עם פירושים, פעם אמרת, לא יודעת מה אתה אומר בכלל. אמרת, מה אתה כתוב, אתה אומר, אתה לא יודע מה אתה אומר. היום, ברוך השם, אח שרדרה,
יצאו פיוטים יוצרות עם פירושים. סתם ככלל, תדעו לכם, שהפיוטים שכתב רב לזר הקליר, או כתבו ראשונים וכתבו אחרונים, ברוך השם שפרשו אותם, אתה רואה איך שהם מקיפים את כל השס. יכולים לקחת שס ולשזור אותו אחד בשני בתוך הפיוטים. גם הפיוטים של רבי שמעון לוי, שחיבר על רבי שמעון בר יוחאי, משפחת אבוחצירא, שחיברו דברים מדהימים, באמת מדהימים. אתה רואה דברים נפלאים שמקיפים את כל השס בתוך פיוט אחד. צריך לדעת שהדבר הזה הוא נפלא. אתה לוקח את הפיוט העוקד והנעקד של בני עדות המזרח שאומרים בראש השנה. אתם יודעים כמה מדרשים יש בתוך העוקד והנעקד בתוכו? דברים נפלאים. רק מה צריך זמן לשבת וללמוד אותם. אצל אחד שחוטב פיוטים, אצל עדיין מי שלא שומר תורה מצוות, זה חרוזים בלי טעם. טעם. עמדתי ליד החלון, ראיתי אווירון, אכלתי מלפפון, שמעתי את הטלפון. את הטלפון, אתה עושה מזה חרוזים. אין קשר בין ההתחלה לבין הסוף, העיקר שיגמר בפון, והכל בסדר גמור. זהו, נגמר הסיפור. מה אמרת כאן? סתם, שום דבר. מחברים שיר, עמדתי בחלון, ראיתי מלפפון, זהו, יצא שיר ברוך השם. זה לא הפיוטים שלנו. שאתה קורא פיוט של רב לזר הקליר, כל מילה זה הכל קדושה וטהרה. אני רוצה להכיל לכם מפיוט שחיבר אותו ליוצר לשבת הגדול. בבקשה, הפיוט מתחיל בכרם חמד. ונגלית לחלצה מבין פושעים. הקדוש ברוך הוא חידש את עם ישראל מבין פושעים. בחיל אלפים רבבות 90. ובצדק נפקד לתשע ותשעים. הוא עמסה מסע פרדים 90. יפה מאוד. מה כותב כאן הפייטן? אני חוזר. ונגלית לחלצה מבין פושעים. זה אתם מבינים מזה. מי זה נגלית לחלצה? הקדוש ברוך הוא. בא לחלץ את מי? את עם ישראל. מבין הפושעים. מי זה הפושעים? המצרים. יפה מאוד. בחיל אלפים רבבות 90. מי זה חיל רבבים, רבבות אלפי 90? בוא נקרא, בבקשה, פרשת השבוע, פרק י"ב, פסוק י"ב. אומרת התורה, ועברתי בארץ מצרים בלילה הזה, והכיתי כל בכור בארץ מצרים, מאדם ועד בהמה, ובכל אלוהי מצרים אעשה שפטים, אני השם. אומר התרגום יונס בן עוזיאל, והתגל לי בארה דמצרים בשכינת יקרי בלילה הדין, ועימי 90,000 רבבן מלאכים מחבלים. עם מה הקדוש ברוך הוא ירד למכת בכורות, כמה היה? 90. כמה? 90,000 רבבן מלאכים. מה זה? 90 ריבו מלאכים. ואקטול כל בוכה בארה דמצרים, מענה שבת בעירה, ובכל תאוות מצרים אעבד 4 דינים. אז כמה היו? 90 ריבו. אומר הפייטן, ירדת לחלצם בצל, במאה, בחיל אלפים רבבות 90, ובצדק נפקד לתשע ותשעים, המסע מסע פרדים 90. לכן עם ישראל לקחו 90 חמורים, כדי לזכור את הנס הזה, שמה? שהקדוש ברוך הוא הביא להם 90 ריבו מלאכים, כדי לחלץ אותם במכת בכורות, כדי לזכור כל הזמן. אמרנו, איזה מכה אנחנו חוזרים כל הזמן? זכר לדם אתה לא זוכר, זכר לצפרדיה אתה לא זוכר, מה אתה זוכר? בכורות, הנה, 90 חמורים כדי לזכור את העניין הזה. טוב, עד כאן הדברים בסייעתא דשמיא. רבותיי, בא הספר עיון יעקב, ומביא בשם המגלה המוכות, היות ויצאנו ממצרים בזכותו של משה רבינו, הוא היה הגואל, ומשה רבינו נקרא בשם צדיק, איפה הוא נקרא בשם צדיק? הרמב״ם. בהלכות תשובה, כותב הרמב״ם, כל אדם ראוי לו להיות צדיק כמשה רבינו. גם הגמרא בנדרים, בדף למד א', קוראת משה רבינו צדיק. סתם יבר יפה. מזמור צדיק בתהילים, זה מזמור שכתב אותו. מה איך הוא נקרא המזמור? תפילה למשה, על פירוש דבר שמה? יש לך משה רבינו, בחינת צדיק. וזכר לזה לקחו כל אחד מישראל, להיות והוא אמר דבר נא באוזני העם, ויצאנו בזכותו של משה רבינו, היה הגואל, לכן לקחו כולם 90 חמורים. יפה. בא זוהר הקדוש, חלק א' עמוד קצ"ו, ואומר לו, יצאנו ממצרים בזכותו של יוסף הצדיק. תחזי, בגין יוסף, דאי הוא צדיק, אי הוא גרים, אוטרא קצפה וזהבה, לנטלא ישראל כדכתיב, ויוציאם בכסף וזהב, ואין בשפתיו. כושל. מה כתוב כאן? אומר הזוהר,
יצאנו בזכותו של יוסף הצדיק. מה יוסף הצדיק? שמה? בזכותו יצאנו ממצרים, והוא נתן לנו את הביזה של כסף וזהב. למה? כי אין בשבטיו כושל. איזה כושל? הכוונה של הזוהר, שאף אחד במצרים לא נכשל בעריות. אף אחד לא. יוסף ירד למצרים, גדר את כל, את כל הסחרים. שרה ירדה למצרים, נגדרו כל הנקבות, כך כתוב בחז"ל. אז יוסף הצדיק גדר בניסיון אשת פוטיפר, שיבואו כולם למצרים, יעמדו בניסיון הזה. יפה, אז יצאנו בזכותו. למה? אומר הפסוק, ויוציאם בכסף וזהב, אתה יודע למה? ואין בשבטיו כושל, אף אחד לא נכשל בעריות. אחת הייתה, הוא פרסמה הכתוב, מי זאת? שלומית בת עברי, חוץ מזה הקדוש ברוך הוא חתם. לחפלו משפחת הפלואי, לחנוך משפחת החנוכי, נתן חותמת. מי עזר לו בזה? יעקב אבינו. ברגע שבא אשת פוטיפר, מי מחכה לו בחלון? אבא שלו, דמות אבי בא לו חלון, אמר לו יוסף הצדיק, עתיד הקדוש ברוך הוא לכתוב את כל השמות של השבטים על אבני האפוד. אתה רוצה שהשם שלך יהיה כתוב שם או לא? אמר, אתה רוצה, תפרח ממנה. ולכן יוסף עמד בניסיון הזה. בא הספר מגלה צפונות ומביא מדרש מאוד יפה. מדרש נמצא בילקוט שמעוני, רמז קוף ממהי. כיוון שבא אשת פוטיפר לפתות את יוסף הצדיק, הביאה לו חשבון בנק. חשבון בנק. נכנסה פה לקשפומט, לחצה את הקוד, קיבלה פלט. פלט של חשבון. אמר לו יוסף, בבקשה, אתה רואה? הנה, אתה רואה, יש לך תאריך מהיום בבוקר. בבקשה, 10:05, הוצאתי לך מהקשפומט. אתה רואה יתרת זכות? אתה רואה? מה כתוב? 120 מיליון דולר. אתה רואה את הסימון של הדולר? זה ככה, עגול עם שתי פסים. אתה רואה? הנה זה, 120. זה יתרה להיום באוש, באוש מטבע חוץ. לא מדבר, הלירה המצרית זה חרטן. בוא תראה, זה. אתה רואה? 120? יופי, זה החשבון. זה מה שיש פה. יש לנו עוד חשבון שנקרא על חטא שחטאנו לפניך בלא יודעים. יש דברים שלא יודעים מהם. זה נמצא בשוויץ. שוויץ, יש הרבה פריחה שם, יש נהרות, כי כל הכסף שם, ברוך השם, מצמיח לסייעתא דשמיא. בוא אני אתן לך כספת, תראה בבקשה, אבל זה סודי, אתה רואה? עוד 300 מיליון דולר שם בכספת. בבנק אוף שוויץ קומפני, בבקשה, זה שם. כל זה שלך אם אתה מתחתן איתי. יוצלה, אתה רוצה בבקשה? הנה, כל זה שלך. אומרת לו, יון, אני יודעת למה אתה לא רוצה. אתה יודע מה אתה עושה? כי אתה מפחד מבעלי. אתה לא רוצה מבעלי? אומר, אל תדאג. למי שיש לו 420 מיליון, יש לו גם חברה לפינוי בינוי. אם אתה אומר שאתה מתחתן, אני מפנה את עולם מהשטח. לא יהיה יותר. פוטיפר לא יהיה יותר. אתה מוכן? אמר לה, לא. לא, אני לא מתחתן איתך. אם ככה, בזכותו של יוסף הצדיק, כמו שכתוב כאן בפסוק, ואין בשבטיו כושל, היות ואף אחד לא נכשל בעריות, מה עשה? לכן אומר הפסוק מה? ויוציאם בכסף וזהב. אז למה זכינו לאושר האגדי הזה של 90 חמורים? לזכור את הזכות של יוסף הצדיק. עד כאן, רבותיי, בוא תראו. דעה אחת אומרת שיצאנו בזכותו של משה, והדעה השנייה אומרת, בזכותו של יוסף. רבותיי, מי לקח את הארון של יוסף? משה רבנו, נקרא בעזרת השם בשבוע הבא, ויקח משה עצמות יוסף עמו, כי ישביע ישביע, פקוד יפקוד אלוקים, ועליתם את עצמותיי מזה. יוצא שיש חיבור, שהלוקח את העצמות של יוסף, מי היה? מוישה רבנו, השתי צדיקים יש לנו. יפה מאוד, עד כאן הדברים. רבותיי, אבל יש גמרא, הגמרא נמצאת במסכת ברכות דף ט'. דבר נא באוזני העם, וישאלו איש מאת רעהו, ואישם את רעותה, כלי כסף וכלי זהב ושמלות. שואלת הגמרא, מה זה דבר נא? דבר, מה זה נא? אין נא אלא לשון. שלא יאמר אותו צדיק, ועבדו ואינו אותם קיים בהם, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול, לא קיים בהם. אז מי הוא הצדיק? אברהם אבינו. אז יש לנו כבר עוד אחד צדיק. אז הוא צדיק בזכותו של משה הצדיק, או בזכות יוסף הצדיק. או אברהם הצדיק, יפה. רבותיי, בוא נלך לעוד צדיק אחד. כתוב בבעל הטורים בשבוע שעבר, ואירה אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב, כותב בעל הטורים, ואירה גימטריה כמה? 208. ו, ריש, א' וא', ביחד זה 8, ועוד ריש 208. יצחק בגימטריה? 208.
ללמדך אומר בעל הטורים שלא נגלו ישראל במצרים אלא בזכותו של יצחק אבינו. זה מה שכתוב. נגאלנו ממצרים בזכותו של יצחק אבינו. איפה זה לקוח? איתה במדרש. אנחנו אין לנו כזה מדרש. לא מכירים כזה מדרש. מי כן מכיר מדרש? אבא שלו, הראש, גם מביא מדרש, וראיתי שערי גם מביא את המדרש הזה. מביא, אנחנו, המדרש לא נמצא אצלנו. כותב הראש בקטע האחרון בפרשת שמות. בוא נקרא. כשהיו ישראל בשיעבוד מצרים, היו אבותינו עומדים לפני הקדוש ברוך הוא מתפללים בעד ישראל, מבקשים רחמים על ישראל, ריבונו של עולם, תוריד מהשיעבוד. אמר להם הקדוש ברוך הוא, כלום יש בכם מי שירצה לגרע מאותיות שמו, הגרע מהשיעבוד, העתיד לבוא על ישראל. נו, אומר הקדוש ברוך הוא בבקשה, יש לכם שמות, כל אחד שנותן לי עוד בשמו, אני מוריד מהשיעבוד. אומר אברהם, ריבונו של עולם, אבא שלי קרא לי אברהם, ואתה הוספת לי, אברהם, אתה רוצה, תוריד את ההי. התחילו לקרוא לי אברהם, מה פתאום, כתבתי בתורה, לא יקרא את שמך אברהם, אברהם יהיה שמך, לא מורידים. בא יעקב, ריבונו של עולם, אבא קרא לי יעקב, אתה הוספת לי עוד שם נוסף, מה השם? ישראל. כמה זה גימטריה ישראל? 541. ריבונו של עולם, אתה יכול להוריד את זה, תשאיר אותי עם יעקב, 541, תוריד 400 מהשעבוד, עוד יישאר ניקוי, זיכוי, יש לנו זכות עוד. עוד 141 זכות, עד הפעם הבאה. הוא אומר לו, לא מוריד, זה שם שאני נתת לך, אני אוריד את השם הזה? לא מוריד מהשם. אז מה, מלכודת. בא יצחק, אומר ריבונו של עולם, אתה יודע איך קראו לי פעם? קראו לי ישחק בסין, ושבועתו לישחק, ויעמידה ליעקב לחוק, ישחק בסין. ריבונו של עולם, שין זה 300, אני מרשה לך, תחליף לי את זה בצדיק. אם אתה מחליף את השין בצדיק, כמה זה? 210. שין זה 300, צדיק זה 90. אז כמה? 210. אמר הקדוש ברוך הוא, ב-210 אני משחרר אותם. יוצא שמה נגאלנו בזכות מה? יצחק. למה? שהוא נתן את הצדיק. זכר לזה שבזכותו של יצחק לקחנו את הצדיק. יש לנו כאן 90 חמורים. טוב, נפלא ביותר עד כאן. בעזרת השם, בעוד 3 חודשים, בירושלים עיר הקודש, אני מקווה שכבר קניתם כבשים. בעזרת השם, צריכים עכשיו לקנות כבשים שיהיה מוכן. המשיח בא, זה עוד שאלה רק של ימים. משיח פה, וכל אחד שיהיה לו מהמשפחה שלו, שיהיה לו כבשים, לקח את ירושלים, נשב אל הסדר, יש 3 מצות על השולחן, והראשונה נקראת אברהם, השנייה יצחק, השלישית יעקב. מה עושים? לפני שמתחילים את סיפור ההגדה, מה עושים? לפני ההלך מעניה, פולחים, מרימים את המפה, מוצאים את האמצעית, עושים טרח, ושוברים אותה לשתיים, את הגדול שמים לאפיקומן, את הקטן באמצע. למה? למה? התשובה פשוטה, כי זה לחם עוני. לחם שעונים עליו, עונים עליו דברים הרבה, ואין דרכו של העני בשלמה, אלא בפרוסה. לחם עוני. עניים לא אוכלים לחמים שלמים. העניים אוכלים לחם, הוא קונה לטס. הוא קונה לחמנייה שנדפק לצד. הוא קונה, הוא לא קונה. מה, הוא קונה דברים? תספר לכם, אני הייתי בחור. למדתי בירושלים. היה בתלפיות, היה קונדיטוריה הדר. הדר, היה ופלים הדר. הדר. נו. לא הרחוק מהישיבה, ושם היה חנות המפעל. בחנות המפעל מכרו גם סחורה, מה שנקרא, עם דפקטים. דפקטים, מה? נפל סקיות, זה ופלים, נפל, נשבר, שמו את זה, מכרו. אז אם עלה קילו, עלה לירה, קילו, לירה, נדבר בשלמים, חצי קילו עלה, קילו של שבורים עלה חצי לירה. חצי לירה, נו. בחורי ישיבות, קיבלתי 10 לירות לנסוע לישיבה, זה כלל נסיעות, כולל כביסה, כולל מה שאתה רוצה, מועידו ועדכוש, 10 לירות. אז חסכנו, מה שנקרא, כל פרוטה לפרוטה. הלכנו לאדר, קנינו קילו ופלים לימון וקילו ופלים שוקולד. ברוך השם, היה מספיק לכל השבוע, היה לנו פח, פח כזה של אוגיות, אתה סוגר אותו והפק היה נקע, והיית פותח אותו עם מברג, אתה מותח המברג, פק, פק, פק. מה אתם זוכרים פעם? וציעו, כל אחד הפח נשבר והוואפלה נמלטנו. בקיצור, זה מה שהיה בתוך הפח הזה, וככה אכלנו. אני זוכר יום שישי אחד, הגעתי לקניות, ואני אומר למוכר, בבקשה, קילו ופלים, שבור הזה, זה שוקולד וקילו, חצי קילו. אומר לי, סליחה, בחורצ'יק, אין שבורים. אין שבורים. אין שבורים, זה לקנות רק קילו אחד. אמרתי, טוב, אז השבוע לא נאכל. לא נאכל. אומר לי, למה, מה הבעיה? אמרת לו, כי אין שבורים, יש לי רק שקל, אני רוצה 2 קילו. אומר, מה הבעיה? אתן לך 2 קילו, 2 קילו שלמים
בשקל. הסתכלתי עליו, מה קרה? אומר, אני רואה שאתה לחוץ, אם אתה רוצה, אני אשבור לך אותה. אתה רוצה, אני אשבור לך אותה, מה אתה בלחץ כל כך? מה, אתה יכול למכור שלמים? הוא אומר, כן. יום שישי, עוד חצי שעה אני סוגר, מה נעשה עם זה? יש לי הוראה לנקות מדפים, הכל עוד שעה אני כל אחד אחד קילו ב-30 אגורות. אתה רוצה לחכות עוד? בוא, אומר, כך ולך, הכל בסדר גמור. למה? למה זה התמה? כי אין דרכו של אני בשלמה. אני קורא בפרוס, הוא לא יכול להיות בשלמה. נפלא ביותר. אז מה אנחנו עושים? לוקחים את המצה האמצעית ושוברים אותה. למה לשבור אותה? בשלמה בני עדות המזרח שיש להם פיתה רכה, מצה רכה, אתה מקבל 10 מצות רכות בשקית, אף אחד לא בא שבור, יש לך 10 מצות, ברוך השם, והכל בסדר, כל מצה, כמה שוקלת, לא יודע כמה, 300 גרם, 200 גרם, יש לך שם 8 כזיסים בתוכו, והכל בסדר. אחינו האשכנזים שאוכלים מצות יד, כמה מצות יש בקופסה? מה? 14 קילו, 14, הטובים, יש להם 19, 20, זה מה שנקרא צינטרין, דליקטס, יפה מאוד. אתה פותח אותו, אתה אומר, לשם החודקות שבריחו בשכינתה בחילו ורחימו, לייחד יודקי בבבקי, שיצא בעזרת השם כמה מצות שלמות, לפחות תלה לסדר, שיצא לנו שלמות, אורך השם. אתה פותח אותו, היום יש לך וקום ועוד וקום, וכיס בתוך כיס, ומערה בתוך מערה, ואתה פותח את זה עם הניילונים, ומתחיל למייל אותם, לבדוק כפולות, ברוך השם, יוצא לך מקילו 5 מצות שלמות, מקילו, והשאר בא כבר אחרי יחץ. עשו לך במפעל כבר את היחץ, אתה לא צריך לעבוד. אתה מקבל אותם ככה, יפה מאוד. אז למה צריך לקחת מצה בליל הסדר, שלמה ולשבור אותה? קח 2 חצאים, שים אותם בתוך או באמצע, יחץ הגדול שים בצד, יש לך כבר 5 שלמים. 3 הולכים בלילה הזה, שמור או 2 לשבת, מחר בבוקר. מה? לא. אם לקחת שלמה ולשבור, כן, לחם עוני. אני לא קונה שלם ושובר אותו. העשיר קונה שלם ושובר. אני קונה שבורים. אלא מה? הרבה תשובות בדבר. אתה דבר נוסף, אתה עובר על המצה הראשונה. המצה הראשונה, זה המצווה שאתה צריך לברך עליה. כשאתה עובר לשנייה, אתה נקרא עובר על המצוות. הוא המצווה הראשונה. למה אתה עובר לשנייה? כי הראשונה כנגד אברהם, השנייה כנגד יצחק, אתה מוציא את המצה של יצחק, אומר יצחק, תודה רבה לך. בזכות שתרמת את האות שין, והבאת לנו צדיק, לכן מה? אנחנו יצאנו בחצי הזמן. תשימו לב איזה אותיות יש ביחץ. יש לך 3 אותיות מתוך יצחק, יש לך ביחץ. יש לך יוד, יש לך חט, ויש לך צדיק. מה חסר לך? קוף. ככה הכל יש לך בפנים, ברוך השם, בסייעתא דשמיא. 3 אותיות מיצחק יש לך ביחד. אתה בא ואתה אומר לו, יצחק, הנה, שלם, זה 400 שנה. טרח, חצי, נושם על אפיקומן. חצי אני שם פה, למה? כי בזכותה יצאנו בחצי הזמן. יוצא שיצאנו ממצרים עד עכשיו בזכות כמה? משה הצדיק, יוסף הצדיק, אברהם הצדיק, ויצחק שתרם את הצדיק. נו, נפלא ביותר, אספנו בעזרת השם כמה וכמה דברים. בא הספר קורבן אליהו, לרבי אליהו כהן מזמיר, ושואל שאלה, לא מצאנו שזכות יציאת מצרים הייתה בזכות מישהו חוץ מאברהם אבינו. איך יכול להיות דבר כזה? אז מה מונח כאן בעניין הזה שפתאום זכותו של יצחק נכנס לכאן? ככה שואל הספר מדרש תלפיות. אני רוצה לענות באותו ספר, לא במדרש תלפיות, אותו מחבר, אבל לכל מזמיר יש לו ספר שנקרא קורבן אליהו. אומר הקורבן אליהו, דה! כי בשעת ההקדה הלך אברהם אבינו עם יצחק ועוד 2. מי זה? ישמעאל ואליעזר. אומר להם אברהם אבינו, ואתם שבו לכם פה עם החמור. למה עם החמור? אומרת הגמרא במסכת יבמות, עם הדומה לחמור, כך אומרת הגמרא. כיוון ששמעו אליעזר וישמעאל, שמתנהל שיח בין אברהם אבינו לבין יצחק, מי עשה? עד שהוא משתכנע שעשה הוא יצחק אבינו. היו ישמעאל ואליעזר מקווים שמה? שהקדוש ברוך הוא יצווה לשחוט אותו, ואברהם אבינו חוזר לבד. אין, נגמר יצחק. ואז מה הוא ירוויח? הוא ירוויח שישמעאל יהיה היורש, הוא יהיה הממשיך. אומר הקורבן אליהו, ודע, כי בעת העקדה העם הדומים לחמור שהיה אליעזר וישמעאל, היו רוצים שימות יצחק שם. והקדוש ברוך הוא הצילו שהזמין שם במקומו, במקומו.
וביות שניצל גרם הצלתו שיצאו ישראל ממצרים בזכותו. לכן נפטר חמור שהוא רומז על אליעזר וישמעאל, המדומים לחמור תבדה בשה. למה? כמו שהקדוש ברוך הוא פדה את יצחק אבינו בשה תחת יצחק, לכן פטר חמור, מי זה החמור? ישמעאל, הוא נקרא החמור, תבדה בשה, כי הקדוש ברוך הוא פדה את יצחק אבינו בשה, לכן מקיימים מצוות פטר חמור. טוב, עד כאן הדברים. אז חוץ מהצדיק, יש לנו עוד סיבה, כי כך היה הפקע העקידה. וכדי שנזכור, הפלא הגדול, שהגיע ליצחק אבינו, שפדה הקדוש ברוך הוא במחשבת עם הדומים לחמור, בשה שהזמין במקומו, והגיע הנס שלו לבנים אחריו, שבזכותו יצאנו ממצרים, לכן זכירת אבון זה, עניין זה, נסתבינו במצווה זאת. עד כאן דברי הספר קורבן אליהו. בא המשך חוכמה, ואומר תירוץ נפלא נוסף. רבותיי, תראו דבר יפה. בירושלמי, שואל ירושלמי, למה הפדיון של בן נעשה בחמישה שקלים? ופדיון של חמור בשה. מה המכנה המשותף? הבהמה הקדושה, הבחור של הקדוש. והבהמה הטמאה, הבחור של הלא קדוש, חוץ מחמור. את החמור אתה פודה בשה, ואילו את הבן אתה פודה בחמישה שקלים. שואל מספר משך חוכמה, למה? מביא המשך חוכמה ירושלמי. אומר הירושלמי, בוא נקרא את הירושלמי בפנים. אומר הירושלמי, אתם מחרתם בחורה של רחל ב-20 כסף, אף אתם תנו בעד בחורתכם 5 שקלים. כמה זה 5 שקלים? 20 גרה, פסוק בפרשת יתרו, פרשת קורח, סליחה. והוא פלא, שואל המשך חוכמה, אתה נותן 5 שקלים, למה? כי האחים מכרו את יוסף ב-20 כסף, ו-20 כסף מה זה? זה 20 גרה, זה 5 שקלים. יוצא על פי זה שכפרת מכירת יוסף איפה נמצאת? בתוך פדיון הבן נמצא מה? כפרת מכירת יוסף, לפי שמכרו אותו ב-20 כסף, לכן פודים את הילד ב-5 שקלים. איך ייתכן לומר דבר כזה? שואל המשך חוכמה, שאלה פצצה. אם הפדיון נעשה בשביל לתקן מכירת יוסף, הבחורים של שבט יוסף לא היו צריכים פדיון הבן. למה לא צריכים פדיון הבן? למה? כי בשבילו. הם מכרו אותו, אז לא צריך פדיון הבן. ואני רוצה להוסיף עליו שאלה. ולמה בניומין צריך פדיון הבן? בניומין לא היה שם. בניומין לא היה. שני שבטים לא היו. את תפתור שתי שבטים. מעניין? ראובן היה, הוא היה במחירה, בשעה שמכרו אותו בפועל הוא לא היה. אבל הוא היה, הוא קיבל את הכסף של המחירה. יפה מאוד. רבותיי, שאלה נוספת. כל אחד שואל את עצמו. ולמי אתה נותן את הכסף? למי? לוי, לכהן, שבט לוי. מי מכר את יוסף? לוי. שמעון ולוי אחים, אז המוכר יקבל עכשיו מבצב, 1+1. מכרת את יוסף, עכשיו קבל את כל הבחורות מתנה? שואל המשך חוכמה, אפשר להבין דבר כזה? אין מצב כזה. אומר המשך חוכמה, תירוץ, רבותיי, פלא פלאי פלאות. אומר המשך חוכמה, יש פסוק שמופיע בספר ירמיהו. אומר הפסוק, אנוכי הגדתי והושעתי והשמעתי, ואין בכם זר, ואתם עדיי נאום השם ואני אל. אנוכי הגדתי למצרים שברחתם, כדי שירדפו אחריכם ויטבעו בים, שנאמר ויוגד למלך מצרים כי ברח העם. והושעתי אתכם שנאמר ויושע השם את ישראל ביום ההוא. והשמעתי לאומות העולם שנאמר שמו עמים, ארגזון ואין בכם זר, במעמד הר סיני לא נתתי לאף אחד להיות שם, רק מי היה שם? רק עם ישראל. אפילו יתרו, אמרו לי יתרו לך הביתה. כך אומר הקדוש ברוך הוא. כותב המשך חוכמה, אני מכיר רק נקודה ממנו. אומר המשך חוכמה, והכוונה, כי אין שינוי רצון אצל השם יתברך, אלא הכל בסיבת הסיבות והלילות ובהשגחה נפלאה. אין דבר כזה שינוי תוכניות. הקדוש ברוך הוא מראשית ועד אחרית מסדר את כל הסיבוב. וכאשר צבו צרה לאדם, וינצל ממנה בישועת השם יתברך, אין זה שינוי ברצונו יתברך. רק היה גלוי להשם יתברך שהאדם צריך לבוא לצרה, ולינצל ממנה. למה? כדי להתקרב לקדוש ברוך הוא. אז הוא מביא לו את הצרה, ובצרה הזאת כתוב שהצרה הזאת באה, כי כשאדם יעשה תשובה ויחזור בו, הוא ירפא ממנה. ובפרט כניסת עם ישראל למצרים ויציאתם, כבר נאמר בתוכנית מסודרת בברית בין הבתרים. וישלחהו מעמק חברון,
מה כותב רשי שם וישלחם מעמק חברון? מה אומר רשי? מאותה עצה עמוקה של אותו איש הקבור בחברון. מי זה? אברהם אבינו, שנאמר לו, ידוע תדע כי גר אזרחה. אז יש תוכנית מסודרת, שיעקב שלח את יוסף, וישלחהו מעמק חברון, מאותו עמק של האדם הקבור בחברון, משם הוא שלח אותו. יפה מאוד. קדוש ברוך הוא הכניס אותה למצרים, יש תוכנית מסודרת. קדוש ברוך הוא סידר את זה, למה? לטהר את עצמנו, מטומאת הנחש וכולי, וכפי שידוע בהרחבה גדולה. אומר המשך חוכמה, דע לך, לא שהקדוש ברוך הוא אמר לבדות את הבחור כדי לשלם ללוי על מכירת יוסף. כמה שווה בן אדם? אתה יכול להגיד לי כמה שווה בן אדם? כמה שווה בן אדם? כמה? 30. לא, לא מדבר פרשת בחוקו ישראל. אני שואל אותך היום, אתה מוכר למכור בן אדם. כמה הוא שווה? ברוך השם, שכולם יהיו בריאים. מודיעים למישהו שהוא צריך לעבור השתלת כבד. לא עלינו ולאף אחד ישראל. יש השתלות כבד, איפה? בסן פרנסיסקו. אתה שולח את המכתב של סן פרנסיסקו, בבקשה, אתה יכול להיכנס את הרשימה. כמה עולה כבד? כמה עולה הניתוח? אתה יודע כמה עולה הניתוח? לא יודע. כמה? 300 אלף דולר, 200 אלף דולר. יפה, אז כמה שווה עבר? כמה שווה עבר? יש ערך לבן אדם? הראשון אומר המשך חוכמה, מי שקבע מחירון לאדם, מי זה? אחי יוסף. מכרו בן אדם, כמה, אמרו, כמה הוא שווה? 20 גירה, 20 שקל. זה מה שנתנו. אז הם קבעו מחירון. מה המחירון שהם קבעו? 20 כסף! אמר הקדוש ברוך הוא, אני לא קובע מחיר לבן אדם. אתם קבעתם מחיר. מה המחיר שאתם קבעתם? 20 כסף. כמה זה? 5 שקלים. אז אתם לפדיון הבן תיתנו 5. לא שזה בא לחפר. אתם קבעתם את התעריף, אז התעריף הוא שלכם. אומר המשך חוכמה, בסדר, עד עכשיו הבנו, הם קבעו את התעריף. איך הם ירדו למצרים? איך הם ירדו לשבור אוכל? כל הסיפור שלהם, הכל הולך עם חמורים. נכון? ויישאו את צברם על חמוריהם וילכו משם. להתגולל עלינו, להתנפל עלינו ולקחת אותנו לעבדים ואת? הבוקר רוב האנשים שולחו המה? חמוריהם. ויקראו סמלותם ועמוס איש על? חמורו. ולאביו שלח כזאת עשרה? חמורים. הכל חמורים. אומר המשך חוכמה, הפדיון בכור, מי קבע את המחיר? אחי יוסף. ירדו למצרים, איך ירדו? הכל עם חמורים. שיצאנו ממצרים, צריך להנציח את זה, שניים שהיו שותפים למבצע. איזה מבצע? ברית בין הבתרים, ישלחהו מעמק חברון, צריכים לסגור את הפינה הזאת. אתה לא רואה את הפינה, אתה רק רואה חצי תמונה, אתה אומר, אה, מה זה? מה זה? אבל מה? אדם שיודע לראות תמונה, איך אומרת הגמרא בנידה? אדם, אנחנו נסוע לסין כדי למכור לסין, נסים כל אחד למכור לו דגל. כמה סינים יש? 2.5 טריליארד. אם כל אחד קונה דגל ואתה מרוויח שקל, יש לך 2.5 טריליארד שקל. נכון? משפר את המאזן של המדינה. הוא בדרך לשם, לנמל כדי לנסוע לסין, ובדרך לשם נתקע לו מסמר ברגל. הזמין כרטיס של אונייה שנושאת דגל ליבריה. הכל בסדר, אפשר לנסוע איתו, אין שום פחד. כל כולו שייך לליברים, אפשר לנסוע איתו. הולך למסוף לשם, תח, נכנס לו מסמר עם חלודה, דוך עם דוך, מצד אחד לצד השני. מה עושים עכשיו? מפנים אותו לרמב״ם. רמב״ם אומרים לו בקשה, אומר, אדוני חדר ניתוח, צריך להוציא את המסמר, זה עבר מהצד שלמטה, זה הצד שאתה יכול לעשות את זה, לשים משמחים. אתה עושה? צריך להוציא את זה בחדר ניתוח! אומר, מה ניתוח? יש לי אונייה. אומר, או אונייה או ארון, תחליט, שניהם באלף. מה אתה רוצה? זה צריך להוציא החוצה, זה חלודה. אתה רוצה? טטנוס, אנטיביוטיקה, 14 יום, אוגמנטין, בבריד. השם ירחם. מה עושים עכשיו? עסקה, אקזיט. גמרנו, הולך לחדר ניתוח, חותם, יש לו ברירה, חכה לעסקה הבאה. חותם, נכנס חדר ניתוח, הוציאו, חפשו לו את הרגל, לשכב הרגל למעלה עם אינפוזיה. יוצא מחדר ניתוח אורתופדית לכיוון הים. יושב, רואה, הנה, ליבריה. אה, ליבריה, ליבריה. הנה, הנה, הנה החדר שלי. מישהו הדליק את האור, ברוך השם. יופי, בראבו. אין הספינה. אחרי כמה ימים הוא שומע בחדשות שהטוטים זרקו והדביעו את האונייה הזאת, כי חשבו שיש שם נחתים אמריקאים. חלס, אין אונייה. מה הוא אומר? תודה רבה, חבל שזה כזה מסמר קטן.
אותך השם כי ענפת בי. למה אתה מקטר בהתחלה? כי אתה לא רואה את הסיבוב. הקדוש ברוך הוא רואה, מסבב הסיבות ועילת העילות, הוא רואה כל הסיבוב. הוא ראה שתחילת הירידה וישלחהו מעמק חברון. הוא ראה שירדו למצרים, יצאו משם עם חמורים. צריכים לעשות זכר לסיבוב, אומר המשך חוכמה. איך עושים זכר לסיבוב? אתה עושה דבר ראשון ויש לך פטר רחם. הפטר רחם אתה מקדש אותו ומשלם עליו 5 שקלים. למה? זכר לישר אחים קבעו שמחו אותו ב-20 כסף. החמורים היו חלק מהטריגר לרדת למצרים. אומר המשך חוכמה, עד שבשעה שמורידים את יעקב אבינו. כשהורידו את יעקב אבינו, כבר לא הורידו אותו עם חמורים. עם מה? והיר יוסף את העגלות אשר שלח יוסף לשאת אותו. עגלות, נגמר החמורים. כשהחמור גמר את הסיבוב של הירידה, אין יותר חמורים, נגמר החמורים. צריכים לעשות זכר גם לזה. עד כאן דבריו בקצרה של המשך חוכמה. טוב, אחר שלמדנו את זה, אני רוצה רק ללכת, ברשותכם, ממש, בכמה דקות. רבותיי, שימו לב, זה דבר נפלא, פלא פלאי פלאות. בא חתם סופר, ואומר תשובה, אני אומר את החתם סופר בלי להסביר. אתם זוכרים את הרייבת בתחילת השיעור. הרייבת שואל, אני מתפלח, הרמב״ם כותב מצוות עריפה. מה כותב לנו על זה הרדב"ז? אני מתפלא על הרייבד. למה הוא מתפלא על הרייבד? אתה יודע סודות התורה. אתה יודע. אם אתה יודע סודות התורה, אז מה אתה אומר לי, מה? אתה יודע שיש מצוות עריפה יותר חשובה מבדיעה, למרות שהגמרא אומרת קודם בדיעה, ולאחר מכן מה? לאחר מכן עריפה. אומר החתן סופר, למעשה? הרי מה הבן, מה אבא אומר לבן? והיה כי שלחה בנך, מה אתה אומר לו? היה לנו חמורים, זה פרוי. והיה לנו כבשים, זה עם ישראל, והכהן זה הקדוש ברוך הוא. כך אומר הספורנו. יכלת לעשות מה? יכלת לשחרר את השאה, והחמור היה הולך לחיים טובים או שלום. היית נותן את השאה לכהן, והיית גומר את העניין. לא עשית את זה. אלא מה? אמרת, לא ייתן את השאה. לא ייתן את השאה, אז מה עשה הקדוש ברוך הוא? מה הוא עשה? הרג אותך. הרג את מצרים. שואל החתם סופר, אם הקדוש ברוך הוא הרג את המצרים, אז מה היית צריך לעשות בפתח חמור? להרוג אותו! היית צריך להרוג אותו! למה? כיוון שהקדוש ברוך הוא הרג את המצרים במצרים, הוא לא השאיר אותם שם, הוא הרג אותם! אז מעיקר הדין היינו צריכים להרוג, זה זכר לפטר חמור. אז למה לא הורגים? אומר רש"י, זה גזירת הכתוב. אתה אומר, מספיק, גזירת הכתוב. גזירת הכתוב זה בסדר, אומר רש"י, אבל דבר אחד אני לא מבין. אז למה אפשר לבדות? אם אתה אומר שהקדוש ברוך הוא הרג אותם, אז למה אפשר לבדות? מה היית צריך לעשות? להרוג אותו בקופיץ ונגמר הסיפור. למה נכלל נתנו אפשרות לבדות אותו? אתה יודע למה נתנו אפשרות לבדות אותו? כי אין לך אחד מישראל שלא לקח 90 חמורים לובים. היות והם עזרו לנו לצאת ממצרים ועשו לנו טובה, צריכים להכיר להם טובה, לא להרוג אותם. עשו לנו טובה! ובעקבות הטובה הזאת, אומר חתם סופר, קיבלו מתנה שאפשר לבדות אותם בסה. למה יישא? עיקר המצווה מה זה? לערוף. רבותיי, אחרי שגמרנו את זה, נוכל להתחיל את השיעור. שימו לב. רבותיי, אני הולך להגיד לכם משהו. מה שאני אקריא בפניכם, אני לא מבין מילה ממה שאני אומר. אני אומר בלי להבין, אבל גם בלי להבין זה מספיק כדי להבין כמה אנחנו לא מבינים. ופשוט ראיתי קטעים בארי הקדוש, ובמפרשים על הארי הקדוש, בית שער ועוד, שמסבירים דבר נורא, ועל פי זה גם מבהירים דבר נפלא, למה לערוף אותו בקופיץ? למה לא יריעה? למה לא מכה? למה לא להריב אותו? גזירת הכתוב! גרזן! למה? מה קרה? טוב, אני אומר, רבותיי, רק מה שכתוב, וחס וחלילה, אני לא יכול יותר, רק מה שכתוב. את היסוד אני לוקח מהארי עם ההסבר של בעל התניא בתורה אור פרשת עשווה. שימו לב לרעיון הבא. האדם מורכב מ10 ספירות. מי שאומר פתח אליהו יודע שיש שם 10 ספירות. לא, הספרדים אנחנו לא מחדשים שום דבר. הראש בנוי מחב"ד, חוכמה, בינה ודעת. או אם תרצו שם אחר, נקרא כתר חוכמה בינה. זה לא משנה, זה אותו דבר.
אבל בקיצור, אתה אומר חבל, זה יותר מוכר. זה הראש. הראש. החלק התחתון, כאן יש פריסה של חגת נהים. זה השבע התחתונות, מה שנקרא בלשון, שבע התחתונות. יפה. ידוע שהרגליים, אחד הוא נצח, והשני הוא הוד. טוב, יפה מאוד. רבותיי, אחרי שלמדנו את היסוד הזה, בואו נראה. כותב הארי הקדוש ליקוטי תורה פרשת וישב, אני אומר את זה בשפה שלי, רבותיי, אם יש טעות היא שלי, לא של הארי הקדוש, אני אנסה להסביר את הדברים. הראש, כאן נמצא, אמרנו, הכתר, החוכמה והבינה. החוכמה, הבינה והדעת, יפה מאוד, זה השלושה. הגוף, זה החגת נהים. כאן נמצאים החגת נהים, מופיע בפתח אליהו. מה יש בגרון? מה יש בגרון? כלום. חבד, חגת נעים. אז מה יש פה? פה אין כלום. שום דבר. מה זה? פה יש גרון. גרון, כותב הארי הקדוש, זה גימטריה שלוש פעמים אלוקים. עם הכולל. תעשו חשבון. 86 כפול 3, כמה יוצא לכם? 250 ו... 8. יפה מאוד. כמה זה גרון? 59. אז עם הכולל. יפה מאוד. שלוש פעמים אלוקים. כותב הארי הקדוש. יוסף הגיע למצרים, מי קונה אותו? שר? יפה. אחרי שמטופלים על הגילה, לאיפה הוא נכנס? נכנס לכלא. מי נמצא שם בכלא? שר. שר. ושר? משקיעים. שר האוצר לא היה. גם שר הכלכלה לא. גם שר הבריאות גם לא. נכון? מי היה? אופים, משקים וטבחים. שלושה שרים. כותב הארי הקדוש, הטבחים הוא האופה, זה ושת. הקנה הוא המשקים. אדם מדבר, יוצא אוויר עם לך. הטבחים הוא האורק שקוראים לו אורטה. אורטה, יש פה בצוואר אורטה. מפה עובר הזה מהמוח, פה הצינור המרכזי. עשיו רצה להרוג את יעקב, איך הוא רצה להרוג אותו? נתת אותו פה נשיכה, באורטה, ולנתק לו את הצינור, את האורק ונגמר. שלושת הצינורות האלה, הקנה היא החוכמה של שר המשקים. הבינה הוא הוושת כנגד שר האופים, והברידים, מה הוא המוח, זה הדעת, זה שר הטבחים. ושם עובר הכל מלמעלה למטה. זה עובר כאן בצנרת. יפה מאוד. אומר בעל התניה, בתוירו אויר, המויכין מקומם הוא בראש, ואילו בגוף הוא מקום המידות. וכאשר המוחין באים להתפשט על הגוף, להיות מפעילים ומשפיעים על המידות שבגוף, הם יורדים אל הגרון, שהוא מקום החיבור שבין המוח לבין המידות. יפה מאוד. מה עושים כאשר יש לך מוח, חוכמה בינה ודעת, ויש לך גוף, וכאן דרך הצוואר יש לך שר המשקים, ושר האופים ושר הטבחים. עכשיו בא מישהו ותופס אותך בגרון. תופס אותך בגרון. מה אתה עושה? ההשפעה של המוח לא יורדת לגוף. לא מדבר שהוא הורג אותך. תופס אותך כאן, אתה לא יכול לעבור. יפה מאוד. פירוש הדבר, כשבא יוסף הצדיק למצרים, שמו אותו את שלושת השרים האלה, כי יוסף הוא המשביר על מצרים, הוא אמור להשפיע את כל השפע. למה? כי מידתו של יוסף היא מידת היסוד, ויסוד זה יסוד הדעת, והדעת משפיעה אל הגוף, וכשלא רצו שהשפע יעבור, אז מה עשו? סגרו לו את הגרון. איך? בא פרעה, ומה נתן לו כשהוא מינה אותו להיות ממונה? מה הוא עשה לו? עשה, וישם רביד זהב על, פירוש דבר, הוא שם לו על הצוואר כדי לתפוס אותו, שלא תרד השפעה מלמעלה למטה. זה היה הרצון שלו. פירוש הדבר שיוסף, הוא עצר אצל יוסף את ההשפעה הזאת. כותב הארי הקדוש, פרוי לא סגר אותו מלפנים, הוא סגר אותו מאחור. איך קוראים לפרוי? פרוי, תהפוך האותיות שלו, כותב הארי, העורף. פירוש הדבר שהצד השני של פרוי הוא העורף. הוא תפס את יוסף מאחורה, בעורף, שם הייתה התפיסה שלו, כדי שלא תרד השפעת החוכמה, הבינה והדעת, אל הגוף. יפה מאוד. היסוד
והיסוד שמה שאמרנו, שעם ישראל יצא ממצרים במה? בזכותו של יוסף הצדיק, שהגדור בהריות, הוא עמד בניסיון הזה. יוצא שיוסף ירד לתקן את חטא עץ הדעת, כי יוסף הוא בחינת יסוד, והוא בחינת הדעת. אם הוא בחינת הדעת, עמד בניסיון של אשת פוטיפר. איפה? בתוך מקום שנקרא בשם ערוות הארץ. יוסף הצדיק שידע שזה תיקונו, ציווה על כל המצרים שמה יעשו, ימו לו את עצמה. ברגע שיוסף שולח לאבא שלו משלוח, מה הוא שולח לו? וירא יוסף את העגלות אשר שלח יוסף לשאת אותו. למה עגלות? אתה יודע למה עגלות? להזכיר לו שהם נפרדו בפרשת עגלה ערופה. מה עושים עגלה ערופה? עורפים אותה בנחל. עורפים אותה בנחל, זה עוד לפני מכת בכורות. אז מה הסוגיה הראשונה הנלמדת? הסוגיה הראשונה שלמדת, זה העריפה הזאת שנעשה כאן. אם ככה יוצא מכאן, שהנושא של העריפה של פרו, כשאתה עורף, את מה אתה עורף? הכוח של פרו שנקרא בשם עריפה, זה הדבר הנכון. אם ככה, נוכל להבין דבר נפלא. מצרים נקראת בדברי הנובי, עגלה יפהפייה מצרים. שולח לו יוסף, אבא, אל תדאג. למדנו ביחד סוגיית עגלה ערופה, ידעתי שהוא תפס אותי, ואני בכל אופן, בתוך מצרים הצלחתי להתפטר מהתפיסה בגרון של פרוי שתפס אותי בעורף. ולכן מה הוא שלח לו? ולאביו שלח כזאת 10 חמורים. למה 10? כנגד 10 הספירות. לכן הוא שלח לו 10. מה נשאו החמורים האלה? מה הם נשאו? מטוב מצרים. מה זה טוב מצרים? מה אומר רשי? יין ישן ש... דעת חכמים נוחה ממנה. מה זה דעת? מה אמרנו זה דעת? מי זה? זה יוסף. יוסף נקרא דעת שהוא מדעת היסוד. שלח לו דעת, אמר, אני אין לך מה לדאוג. אני במצרים שמרתי על הדעת, שמרתי על הכוח הזה. מה הוא שלח לו מטוב מצרים? מי שגדור נקרא בשם טוב, מי שלא גדור נקרא בשם רע. כמו שכתוב אצל מי? אצל ער ועונן, שהיו רעים בעיני השם. אז יוסף עמד בניסיון הזה, וכשעמד בניסיון הזה, יכל להגיע למיצוי עמידה שלו. אם ככה, בסייעת הנשמע, נוכל להבין. הוא ממשיך הארי ואומר, כך מובא בספר בית שער בשמו, היה צריך לצאת גואל, דוד המלך. שניים נדבקו לנעמי, לאחת קוראים רות, ולשנייה קוראים אורפה. למה קוראים לו אורפה? למה? אומרים חז"ל שהפנתה עורף לחמותה. ממנה לא יצא כלום! כתוב בארי הקדוש, עורפה כנגד לאה, ורות כנגד רחל. כיוון שעורפה הפנתה עורף, רחל שבחינת פנים נשארה, עורפה שבחינת אחור לא נשארה. אז אין יותר מייצוג לרחל, ללאה. אם אין ייצוג ללאה, עכשיו רחל מייצג את מה? גם את רחל וגם את לאה. לכן מברכים את רות המואביה, ייתן השם את האישה הבאה אל ביתך כרחל וכלאה, אשר בנו שניהם את בית ישראל. מה זה כרחל וכלאה? כי הייתה צריכה להיות עורפה כנגד לאה, ורחל כנגד, ורות כנגד רחל. עכשיו שניהם ביחד ימנו את הבית אשר הדבר הזה נפלא. עד כאן הדברים בקצרה. אם ככה בעזרת השם, כותב השם משמואל שבועות תפרשן ג' למה קוראים מגילת רות בשבועות? כי איתה במדרש רות רבה פרשה ב' עורפה שהפנתה עורף לחמותה, ועורפה אותיות העורף, שהייתה כשעורף ביותר, ולא מה? ולא הסכימה ללכת בדרך השם. הוא פרוי שהוכה ב10 מכות, ולא שחרר את עם ישראל. זה פרוי העורף, היה כשעורף. יפה מאוד. אומר השם משמואל, רות אותיות תור. תור זה יונה. תורים הוא בני יונה. היונה היא לא כשעת עורף, אלא מה? היא פושטת את צווארה על גבי המזבח כדי שישחטו אותה. זה המידה של רות המואביה. זה לא שייך המידה הזאת של שעורף. רבותיי, אם ככה יוצא, שרות המואביה ממנה יצא דוד המלך. רבותיי, באים חז"ל הקדושים ואומרים לנו בפרקי דרב אליעזר, פרק למד א', ויחבוש את חמורו. מי חבש את חמורו הראשון? אברהם אבינו. מי האימא של החמור הזה? מי האימא של החמור? אומרים חז"ל בפרק ד' רבי אליעזר פרק ל"א, הוא אתון שנברא בערב שבת בין השמשות.
האתון שנבראה בערב שבת בין השמשות, היא זאת שהמליטה את החמור של אברהם אבינו. כמה זמן יש מבין השמשות עד אברהם אבינו? כמה? 2,200 שנה. יפה מאוד. הוא החמור שהלך איתו מוישה רבינו למצרים. איפה? אחרי שהגיעו ל-2,200, 2,448, משה רבינו רוכב על החמור. יפה מאוד. והוא החמור שירכב עליו מלך המשיח, שנאמר אני ורוכב החמור. שואל השמן ראש, איך יכול להיות? הבן של האתון חי כבר 5,000 שנה. הוא אומר, ודאי שכן. למה? למה מתים? למה בעלי חיים מתים? הם לא אכלו מעץ הדעת. למה הם מתים? כתוב בחז"ל שחווה נאכילה את כולם. כך אומר, בבקשה, היפופוטם, כך בבקשה תאכל, ג'ירפה כך תאכל, נתן לכולם אוכל צדד, כולם מתים. חוץ ממי? ציפור אחת, קראו לה עוף החול. יפה מאוד, היא היחידה שלא אכלה. האתון שנברא בערב שבת בין השמצות, חווה לא הכילה אותו. למה? כי הוא נברא. אז עליו לא נגזר מיטה. אם לא נגזר עליו מיטה, אז הוא זה שהיה החמור של אברהם אבינו, הוא החמור של משה רבינו, הוא חמור של מלך המשיח, בעזרת השם שיתגלה, שיהיה אני ורוכב על חמור. אם ככה, רבותיי, בעזרת השמיה, גמרנו את הסיבוב. כשיצאנו ממצרים, יצאנו במכת בכורות, מה עשה הקדוש ברוך הוא? מה הוא עשה? עשה פדיון פטר חמור. מה הוא עשה? ערף את החמורים, ומה? ושחרר את השה, את השה לקח לכהן. אין גאלתי אתכם אחרית כראשית. בעזרת השם אוטוטוט במשיח, מה אתם חושבים יעשה הקדוש ברוך הוא? יערוף את כל החמורים האלה, בחיזבאללה ובטרללה ונסראללה וכאלה בעזה ואלה בקטר, הקדוש ברוך הוא יעשה מכת בכורות, יערוף את כולם, ועל ידי זה יבוא החמור של משיח צדקנו, ויגלנו במהרו ביומנו, אמן ואמן. הרב הנקש אומר, רוצה הקדוש ברוך הוא, לפי קריבו למתנו המצווה שנה,